ערב טוב, שלום לכולם, שוב אנחנו כאן בפייסבוק לייב של טבורית, שבנק הדם הטבורי של שיבא תל השומר, שמארחת את המיילדת הבכירה משיבא תל השומר, הגברת חביבה ארנון, שהייתה איתנו כאן שבוע שעבר, ואז דיברנו על אפס הפרדה, וחביבה גם נתנה מענה לכל מיני שאלות של היולדות. אז השבוע הנושא שלנו הוא התערבויות בלידה. חביבה, מה זה בעצם התערבויות בלידה? בואי נגדיר את זה. אוקיי, אז התערבויות בלידה זה נושא מאוד מורכב. הידעת? נושא מאוד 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 מורכב, כי בעצם לידה זה דבר טבעי. זה ככה נולדנו, זה הטבע, ככה הגוף שלנו יודע ללדת, הגוף שלנו זוכר ללדת, הגוף שלנו מורכב ומוכן ללדת, בעצם הלידה הוא איזשהו תהליך טבעי, וכשאנחנו מדברים על התערבויות, זה נראה פה משהו ככה שלא כל כך מסתדר, מסתדר עם התהליך הזה, אבל יש לפעמים, רגעים במהלך הלידה שצריך להתערב, אבל בואי קודם כל נצא מתוך נקודת הנחה, שיש לנו מטרה משותפת, גם להורים וגם לנו, המטרה היא להוציא אמא בריאה ותינוק בריא, וכמובן שתהיה גם חוויה טובה. אני חושבת שהמטרה הזאת היא משותפת לשני הצדדים, אבל לפעמים יש צורך במהלך ההיריון ובמהלך הלידה, להשתמש בכל מיני התערבויות, כאשר אנחנו חושבים שיש איזושהי בעיה, או שמצריכה איזשהו סוג של התערבות. אני רוצה רק שתדעי, ושתצאי מתוך נקודת הנחה, שבגדול אנחנו בחדר הלידה, גם הרופאים וגם המיילדות, מאוד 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 מעדיפים ומעריכים ולידה טבעית, שללא שום התערבות, שמתחילה ללא התערבות, שממשיכה ללא התערבות, לא משכך לכאבים, כי אנחנו באמת מאמינים שהגוף יודע לעשות את העבודה. אבל מה לעשות? לפעמים קוראים דברים שחייבים להתערב. ואז אנחנו מציעים את, את ההתערבות שלנו. אבל הבסיס לכל הדבר הזה זה תקשורת. תקשורת עם, עם הצוות, הצוות תמיד מסביר למה, למעט מקרים מאוד נדירים של זה, שזה דברים מאוד דחופים, שזה לא הרגיל בחדר לידה, הצוות מסביר למה אנחנו רוצים להתערב, יש לנו בדרך כלל גם את הזמן להסביר מה היתרונות ומה החסרונות, האישה יכולה להבין וביחד אנחנו בסופו של דבר מחליטים. אני רק רוצה לקטוע אותך, כי דיברת על המילה תקשורת ואני כבר רואה שיש לנו שאלה של נירית, שאם אני זוכרת נכון, היא כבר שאלה אותנו שאלה בשבוע שעבר באפס הפרדה, אז אולי זה המקום באמת להגיד לכם, שאנחנו נענה, חביבה תענה על כל השאלות, ואתם מוזמנים בהחלט לכתוב עוד שאלות, או לתייג את החברות שלכם שזה רלוונטי להם, וכמובן גם הפייסבוק לייב יופיע לנו בדף הפייסבוק, אז יהיה אפשר גם בימים הבאים לשאול את השאלות. סליחה על ההפרעה, אבל זה הזמן. את רוצה שאני אמשיך או את רוצה לשאול את השאלות? לא, אנחנו נמשיך, אנחנו נענה על השאלות בסוף. בסדר, 100%. אז תקשורת זה הדבר הכי חשוב. דבר, איך אישה יכולה להערך למצב כזה של התערבויות בחדר לידה? אז אני עוד פעם חוזרת, עוד פעם, אני חושבת שדיברתי את זה גם הפעם הקודמת, ידע. ללכת לקורס הכנה ללידה שמנהלות מיילדות, שיכולות לתת לבני הזוג את הידע מתוך חדר הלידה, לא מהקבוצות, לא מהחברות, לא מהתקשורת, אלא את הידע של המנהלים בחדר לידה. ואז כש... קורה מצב שהאישה, שמציעים לאישה איזו התערבות, היא יכולה להיות בתקשורת עם הצוות, היא מבינה מה מדברים, כי היא למדה את זה, ואז דנים במה כן צריך, לא צריך, מה כדאי, לא כדאי, ועושים בעצם בסופו של דבר החלטה משותפת. וזה למעשה משהו שמשתנה מבית חולים לבית חולים? אני כמו שאת הצגת אותי קודם, אני עובדת בשיבא, ואני באמת יודעת יותר ממה שקורה אצלנו, אני רוצה להאמין שזה קיים היום בכל בתי החולים. אני מאמינה שזה קיים בכל בתי החולים. אולי ברמה איזו אחרת, אבל בגדול, אני מאמינה שזה קורה בכל בתי החולים. אז אני חושבת, מתכוננת ללידה, ואת רוצה לידה ללא התערבויות, ואת רוצה לידה טבעית, קודם כל, לדעת שדברים יכולים לקרות, גם אם לא התכוננו להם, ולזרום,
ושיהיה לך ידע, על מנת, שיהיה לכם ידע, על מנת לדעת להחליט מה, איזה סוג של התערבות, מה כדאי, מה לא כדאי וכו'. ודבר נוסף שאפשר לעשות זה גם את התוכנית לידה. שאם אנחנו מביאים לצוות מראש מה אנחנו רוצים, איך אנחנו רוצים ללדת, יש הרבה דברים שאפשר לדון בהם עוד לפני הלידה עצמה. ואז אז הציפיות מתאזנות ופחות או יותר יודעים מה אפשר ומה אי אפשר, ואז יותר קל אחר כך להתמודד עם זה. אז לגבי התערבויות, יש מגוון גדול של התערבויות. אם זה מתחיל בנשים שהן בכלל עוד לא בתהליך לידה וצריכות סוג של זירוז, אנחנו קוראים לזה ניסיון אילוד, אבל סוג של זירוז. ניסיון אילוד? ניסיון אילוד. למה ניסיון? כי אנחנו לא יודעים אם נצליח, מתי נצליח, וכמה זמן זה ייקח עד שנצליח. ולכן אנחנו קוראים לזה ניסיון אילוד. אני יודעת שבציבור זה נקרא זירוז, אבל זה לא באמת מזורז, זה משהו שהוא קצת מטעה. זה קצת חדש לי, כן, זה דווקא חדש. נכון, כן, זה משהו כן. שהוא קצת מטעה, אבל חשוב לי גם להגיד, אני אגיד לך, זה רוב ההתערבויות שאני נתקלת בהן, במהלך העבודה שלי בחדר הלידה, זה העניין של הזירוז או של ניסיון אילוד הזה. כי בתוך תהליך לידה, אנשים יותר מבינות, אבל כשהן באות בריאות, שלימות, שלמות, והכל בסדר והכל תקין, ואתם אומרים להם צריך לזירוז וצריך להשתמש בכל מיני אמצעים, זה יוצא להם איזשהו סוג של התנגדות. וצריך להבין שלפעמים צריך לעשות את זה, אולי אחר כך אם יהיה לנו זמן, נרחיב את זה. עכשיו, תוך כדי מהלך הלידה, יש כל מיני התערבויות, אפידורל זה התערבות, שאלו אותי קודם בשאלות המקדימות, אם כן. האם אפידורל זה סוג של התערבות, נכון. כן, אפידורל זה סוג של התערבות, לא רק שזה סוג של, נכון, לא רק שזה סוג של התערבות, זה גם גורר לפעמים התערבויות נוספות, זה גם צריך להבין, שלפעמים יש התערבויות שגוררות אחר כך בהמשך, התערבויות מה נוספות. מה למשל גורר אפידורל, איזה התערבות? למשל אפידורל. שלפעמים, במקרים מסוימים, לא תמיד, הוא מעט את תהליך הלידה, הצירים נחלשים, ואז אנחנו צריכים לתת פיצוצים, שגם נקרא ישוק של זרוז, אבל זה לא זרוז, כי האישה כבר בתהליך לידה, אבל משהו נחלש שם במערכת, כי אנחנו עשינו את האפידורל, לא תמיד, ברוב המקרים אפידורל אפילו מזרז, אבל לפעמים זה קורה גם, ואז צריך להוסיף את הפיצוצים. אז אישה כשהיא באה ומבקשת אפידורל, היא צריכה להבין שאפידורל יכול לגרור בהמשך התערבות אחרת. ולפעמים אנשים לא מבינות, הן אומרות, אני רוצה לידה טבעית, אבל אני רוצה אפידורל, לא רוצה התערבויות, אבל אני רוצה אפידורל. אז צריך להבין שגם זה לפעמים גורר התערבויות אחרות. אז יש את האפידורל, ויש את הפקיעת מים, ויש את המוניטור הפנימי, ויש את הוואקום, ויש את המלקחיים, יש המון, ויש את הקטטר, יש כל מיני התערבויות, ואת החתך. יש כל מיני התערבויות שאם אנחנו לא צריכים, אנחנו לא עושים אותם. אנחנו מעדיפים לא להשתמש בהם. זה העדיפות שלנו גם. אבל לפעמים כשאנחנו חושבים שיש איזשהו סיכון לעובר, או במקרים מסוימים גם לאימא, אז אנחנו נשתמש בהתערבויות. אוקיי? אז אני רוצה שאני אענה כן, יש פה שאלה, אני רואה נוספת שהיא כבר בלייב, אז אני אשאיר את מירית לאחר כך. אוקיי. היי, נושא של וקום מאוד מלחיץ אותי. אם מגיעים לצורך בוואקום, אפשר לבקש ניתוח קיסרי? תודה מראש. אוקיי, אז הנושא של וואקום מלקחיים באמת מאוד מטריד הרבה נשים, אז קודם כל, בשביל להירגע, כן, אפשר לבקש ניתוח קיסרי. לא תמיד זה כדאי, תלוי איפה, מה גובה הראש, וזה חלק מהדברים שאמרתי שכדאי להבין, שלומדים אותם בקורס הכנה ללידה. אם הראש נמצא בספינה פלוס 3, פלוס 4, אז אני באופן אישי לא חושבת שכדאי ללכת לניתוח קיסרי, משום שהניתוח יהיה קצת יותר מסובך, והוואקום המלקחיים יהיו מאוד קלים. אבל בגדול אפשר תמיד לבקש, אני לא רוצה וואקום מלקחיים, אני רוצה ניתוח קיסרי, אבל להבין מתי כדאי ללכת לניתוח קיסרי, ומתי כדאי ללכת לוואקום, ואת זה תכנים שלומדים בקורס הכנה ללידה, ואני חושבת שזה מאוד חשוב לדעת. אבל באופן כללי, לא רק בוואקום מלקחיים, אנחנו מאוד משתפים את האישה בהחלטות שלנו, אלא אם כן אין זמן, כי זה משהו מאוד דחוף, ומאוד מקשיבים למה שהיא רוצה, וזה תמיד בסופו של דבר איזו החלטה משותפת. כן, גם ניתוח קיסרי, במקום וואקום מלקחיים אפשר יותר מזה, גם ניתוח קיסרי מוזמן, בלי שום סיבה רפואית, אנחנו מסכימים. אנחנו עושים עם האישה מאוד מאוד רוצה, גם אם אין סיבה רפואית. יש לנו באמת באים לקראת, אבל תמיד צריך לזכור שהתפקיד שלנו
הוא לשמור על אמא בריאה ותינוק בריא. וכאשר אנחנו חושבים שמשהו הולך להשתבש בדבר הזה, אנחנו נשתמש באיזה סוג של התערבות. אוקיי, סבטלנה, קודם כל תודה על השאלה, אנחנו מקווים שענינו לך. נעבור לשאלה של מירית. אשמח לדעת האם יכול להיות שמאיזושהי סיבה לא ניתן יהיה להרדים את האזור לפני התפירה במקרה של, של חתך, פרט לרגישות לחומר הרדמה, ובמידה ואכן ישנה בעיה, האם יש משהו אחר שהיולדת יכולה לבקש? אוקיי, אז אני לא יודעת אם התכוונה פה עם, על חומרי הרדמה לפני החתך או לפני התפירה. אם היא שאלה לפני התפירה, בוודאי ובוודאי. יש לנו מספיק זמן אחרי שכבר חתכנו והתינוק יצא, לעשות הרדמה כמו שצריך, ובמידה והיולדת אומרת שכואב לה, אז אנחנו מוסיפים עוד חומרי הרדמה ועוד חומרי הרדמה. במקרים נדירים מאוד שאישה לא מגיבה לחומרי הרדמה, שזה משהו שכמעט לא ראיתי, אבל פה ושם במהלך ה-40 שנה שלי כן ראיתי, אז אפשר אפילו לעשות הרדמה כללית. לאישה לא צריך לכאוב כאשר תופרים. אוקיי, אז אם היא מרגישה כאב, צריך להגיד לרופא או לרופאה שתופרת, כואב לי, תעצרו רגע, תוסיפו חומרי הרדמה. אם היא מדברת על החתך עצמו, זה נכון גם לחתך עצמו, אבל לפני החתך לפעמים יש מקרים מסוימים שצריך לעשות אותו מאוד מהר ואין זמן להרדמה להשפיע. אבל לגבי התפירה של החתך לאחרי, אין שום סיבה לא לעשות את זה תחת איזשהו משכך כאבים שעוזר. אוקיי. גם אם זה בסופו של דבר הרדמה כללית, זה נדיר שצריך לעשות את זה, אבל פה ושם אנחנו רואים גם דברים כאלה. אוקיי, חברות, אם יש לכן חברות שאתן רוצות לתייג שזה יכול להיות להן רלוונטי, אז אתם מוזמנים גם עכשיו, גם יותר מאוחר, זה יופיע בדף הפייסבוק של טבורית. את רוצה לעבור לשאלה הבאה, חביבה? כן, שאלו אותי בשאלות המקדימות, מה אני צריכה, שבא הרופא ומציע לי התערבות, מה אני צריכה לשאול, מה אני צריכה, אני צריכה מיד להגיד כן, או שאני יכולה לשאול את השאלות, ומה אני צריכה לשאול וכו'. אז לא, את לא צריכה מיד להסכים לכל דבר, למרות שתמיד צריך לבוא בגישה שאנחנו לטובתך, אנחנו לא לרעתך, אנחנו סך הכל לטובת האישה, אבל אפשר בשביל להבין ובשביל להיות יותר רגועים עם ההחלטה הזאת, אפשר לשאול כמה שאלות שהן מאוד חשובות. קודם כל, לשאול את הרופא או שמי שרואה את המילדת, מה הבעיה? למה אנחנו צריכים לעשות פה איזה סוג שיטה? אבל להבין קודם כל מה הבעיה. ברגע שאנחנו מבינים מה הבעיה, חצי מהקונפליקט נפתר. אחר כך, אחרי שאתם מבינים מה הבעיה, לשאול את מי שמציע לכם את ההתערבות, מה הוא חושב שהטיפול הבעיה הזאת? הלידה לא התקדמה, אז הטיפול הוא פיטוצין, הלידה זהו, מה הייתי? אחר כך תמיד לשאול, אפשר תמיד לשאול, האם זו הדרך היחידה לפתור את הבעיה הזאת, או האם יש עוד דרך? ואם יש כמה דרכים לפתור את הבעיה הזאת, יכול להיות שאנחנו יכולים לבחור מה מתוך הדברים האלה, מתוך האפשרויות, את האופציות, וכן, ברגע שהאישה בוחרת, היא מרגישה יותר שליטה, ואז היא מרגישה שזה פחות התערבות ממה שהיא חשבה. והדבר האחרון שתמיד אפשר לשאול, מה קורה אם הפתרון שאנחנו מנסים לתת, לא עונה עליה, לא פותר את הבעיה, איזה פתרונות נוספים יש אחר כך. תמיד להיות בדיאלוג עם הצוות, תמיד לשאול, תמיד להבין, זה נותן, גם ייתן לכם תחושה יותר טובה שאתם שולטים בתהליך, ושאתם מבינים, ושאתם לא עשיתם סתם, אני עושה במרכאות, כן. איזשהו סוג של התערבות שאולי לא רציתם, ובאמת אנחנו דוגלים בזכות הבחירה בידייך. נכון. זה, זכות הבחירה היא של האישה, גם אם האישה, אנחנו נסביר לה ותגיד, אני לא מסכימה, אנחנו לא יכולים לעשות בכוח שום דבר. לא יכולים, למעט מקרים מאוד אדירים, אנחנו לא יכולים לעשות בכוח שום דבר. ולכן, קודם כל, תצאו מנקודת הנחה שאתם המחליטות. אנחנו מסבירים, אנחנו ממליצים, אנחנו זה, אבל אתם המחליטות. בכוח אנחנו לא עושים כלום. יש לך עוד שאלה, את רוצה שאני אמשיך? כן, אני רוצה, דווקא לדבר, כמו שאמרתי, על ההתערבות השכיחה, שזה ניסיון אילוד. כי זה רוב הנשים מתלבטות איתה ולא יודעות מה לעשות עם זה וכו' וכו'. עכשיו, מה זה ניסיון אילוד? אתם יודעים שהשליה מספקת את כל החיים לתינוק, את החמצן וכו'.
ובשלב מסוים, משבוע 40, ולפעמים לפני, לפעמים אחרי, הלידה השליה מתחילה להזדקן, ומסיבות שונות, ואני לא אתפרט אותם פה, היא מפסיקה להזרים את הדם או את החמצן כמו שצריך לתינוק. וברגע שמובן שיש לנו הפרעה בהספקת החמצן, יכול להיות מצוקת עובר. עכשיו, אנחנו יודעים שאין לי פה גרף להראות לכם, אבל אם אנחנו נתאר את זה בגרף, אנחנו יודעים שעד שבוע 40, הסיכוי להפרעה בהספקת החמצן, או למצוקת עובר, עולה מאוד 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 בהדרגה. משבוע 40 עד שבוע 42, הוא מתחיל לעלות קצת יותר, אבל משבוע 42 הגרף עולה פתאום ככה. בעשרות או במאות, אני לא יודעת לחשב את זה, אבל אם אנחנו מסתכלים על הגרף, משבוע 42 הוא עולה בהרבה, במאות או בעשרות או במאות אחוזים, ובגלל זה זאת הסיבה שאנחנו באיזשהו שלב, אם האישה הגיעה לשבוע 41 וחמישה ימים אצלנו פה, אצלנו בשיבה, יכול להיות שבמקומות אחרים זה יהיה 41, יכול להיות במקומות אחרים זה יהיה 42, אבל זה הטווח בערך. מתחילים להציע זירוז. להציע, נכון, להציע זירוז, והאישה באמת באה בריאה שלמה, מרגישה טוב, היא אומרת לי, למה אני רוצה, למה אני צריכה זרוז? אני רוצה טבעי, אני רוצה זה. אבל היא צריכה להבין שיש סיכוי יותר גדול, לא בטוח שתהיה מצוקת עובר, בהחלט לא. בהחלט לא. אנחנו יודעים שאנחנו בשבוע 42 ממליצים על זרוז, שבוע 41 ו-50 ממליצים על ניסיון נילוד ועל זרוז, אבל אנחנו יודעים שנגיד מתוך 100 תינוקות, אולי אנחנו מצילים 2. אבל כשזה ה-2 שלנו, שלנו זה 100%. בהחלט. זה 100%. ולכן זאת ההמלצה למשל. אז נשים מאוד חוששות מהדבר הזה, משבוע 40, אבל צריכות להבין שאם מציעים לה את זה, זה לא בגלל שאנחנו רוצים, זה לא בגלל שאנחנו רוצים למלא את חדר לידה, להפך. יש פרוטוקולים רפואיים שבעצם מנסים למנוע סיכונים. בדיוק, למנוע סיכונים. אז באות אליי, לכל שקל כשמדובר במוות. אז באות אליי נשים ואומרות, אבל פעם ילדו בשדה, ופעם לא היו תורביות, ופעם לא היה בלון, ופעם לא היה פיתוצים, ונשים ילדות ללדת, נכון, אבל פעם גם הייתה תמותה יותר גדולה של אמהות, ופעם גם הייתה תמותה יותר גדולה של עוברים, ואנחנו נמצאים היום בעידן שאנחנו יכולים להשתמש בטכנולוגיות שלנו, בטכנולוגיות שיש לנו, על מנת למנוע את הדברים האלה. וזאת הסיבה שאנחנו עושים את זה, אנחנו לא סתם בא לנו לקחת, אם אנחנו היינו חושבים שזירוז דבר טוב, והיינו עושים את זה גם בשבוע 40, למה לחגות 42? אבל אנחנו כאן רוצים לתת את כל הצ'אנס, ואנחנו יודעים שעד 41 ו-5 ימים ו-42, הסיכון הוא הרבה פחות, ולכן אנחנו נציע את זה לשבוע, אבל אני חייבת להגיד שגם ראיתי נשים שאמרו שאנחנו לא רוצות, והלכו הביתה, ובאו בשבוע 42.5 ו-3, וילדו, וכמו לא בסדר. אני לא אומרת שלא, אני לא אומרת שכל מי ש... לא תיקח את הזירוז, או את הניסיון חוץ, משהו יקרה בין. למה בכלל נכון, אבל הסיכוי עולה יותר, כאשר אנחנו הגענו לשבוע 42. ויש לנו גם כמה שיטות של זירוז, בלון, פידורל, פיטוצין, כל מיני זירוז. עכשיו, עוד שאלה שנשאלה אותי, יש כאן שאלה שבהמשך לתגובה למה שאמרת, עד מתי אני יכולה למשוך הריון עודף בלי לסכן את העובר שלי? נדמה לי שקצת ענית על זה כבר. עד שבוע 41 ו-5 ימים, השבוע 42, תחת ביקורת, לא סתם לשבת בבית וזה לבוא כל יומיים שלושה לביקורת, לפי מה שהרופא הזמין אתכם לעשות מוניטור, לעשות אולטרסאונד, ואם הכל תקין, עד שבוע 41 ו-5 ימים או 42 אפשר למשוך, אפשר לחכות. אבל once, עד אז לא התחיל שום דבר באופן ספונטני, ההמלצה היא כן להתחיל משהו. אוקיי. אז הייתה שאלה נוספת, מישהי כתבה לי ואמרה לי, הזירוז של הפיצוצים, הם קוראים לו, יש נשים שקוראות לו פיצוצים, לא פיצוצים, אלא פיצוצים, כי הן מרגישות, ונשים שילדו כבר כמה פעמים, נגיד יכולות, מרגישות שהפיצוצים זה משהו, שהוא נורא, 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 נורא כואב, והוא לא כואב כמו כשהצירים מתחילים באופן ספונטני. אז אני רוצה להפריך כאן איזושהי דעות. הציר כשלעצמו, הציר כשלעצמו הוא אותו ציר, בין אם הוא הגיע באופן ספונטני, בין אם הוא הגיע דרך הפיטוצין בבריא, באופן מלאכותי. אז הציר עצמו, אם נבודד אותו, הוא אותו ציר. ציר זה ציר. ציר זה ציר, זה כואב באותה מידה. אלא מה? שאנחנו גורמים לצירים באופן מלאכותי, זאת אומרת, על ידי זירוז, או על ידי ניסיון, לא כמו
אמרנו, זה פיטוצין שנכנס דרך הווריד, אנחנו מגיעים, אנחנו יכולים להגיע, וזה בעצם מה שאנחנו רוצים, כי ככה אנחנו רוצים לזרז את התהליך, אנחנו מגיעים למצב שצירים כל 5 דקות, שאנחנו יכולים תוך חצי שעה, שעה או שעתיים להגיע לצירים כל 5 דקות. בתהליך הטבעי, זה תהליך שמתפתח מאוד בהדרגה, ואז הגוף יכול להתרגל אליו. לרמת הכאב. לרמת הכאב שמתרגלים לאט לאט. וכשאני נותנת פיטוצין, אני די מהר מגיעה למצב של צירים כל 5 דקות. אין זמן לסיבולת. בדיוק, אין זמן להתרגל לכאבים, ואז זה נראה כאילו, אבל הציר עצמו הוא אותו ציר. אוקיי. הוא אותו ציר, הוא כואב, נכון, הוא כואב באותה מידה, הוא כואב באותה מידה, הוא פשוט מגיע די מהר בבת אחת כזה לצירים די צפופים, ואז באמת קצת יותר קשה להתרגל. כי כשזה בא באופן טבעי, הגוף לאט לאט מסתגל, וכל פעם מעלה קצת את הרמה של הסיבולת שלו. אוקיי, זה חשוב אני חושבת. כן. הייתה עוד שאלה של לגבי ירידת מים. ירידת מים, יש מקומות שעושים זירוז, יש מקומות שעושים חלקות, פעם היו עושים רק זירוז בגלל, ירדו המים, לא התחילו צירים, אז היינו לוקחים את אנשים ושמים להם זירוז. כבר הרבה הרבה שנים שאנחנו לא משתמשים רק בשיטה הזאת, ואנחנו יכולים בירידת מים, אם הכל תקין והמים נקיים, ולא מים מקונאליים, והמוניטור שלא בר תקין, והספירה הכל תקין, לא חייבים לקבל מיד זירוז, אפשר לחכות עד 48 שעות, שיתחילו צירים באופן ספונטני. כמובן תחת השגחה, באשפוז, לא הולכים הביתה, אבל אפשר בהחלט להמתין, אצלנו בשיבא זה 48 שעות, יש בתי חולים שזה קצת פחות, אז כדאי, איפה שאתם הולכים ללדת, כדאי לברר את הדבר הזה, אז זה אופציה בחירה, ממש כאן אנחנו אומרים לאישה לבחור, את רוצה להיכנס חדר דעה לקבל זירוז, או את רוצה לחכות עד 48 שעות, שיתחילו צירים באופן ספונטני, אז זה לא חובה בירידת מים לקבל זירוז, כי זו שאלה שנשאלה אותה. יש לנו פה שאלה אחת נוספת בלייב של מישהי בשם בחורה בשם נועה. היי, באיזה סוג של זירוז כדאי לבחור? אני מודה לך מראש. אוקיי, זה השאלה שרציתי לשאול, כנראה, לא יודעת, אולי עוד מישהי שאלה את אותה שאלה, אני לא יודעת, כי זה, אולי זו שאלה נפוצה. יש כמה סוגים של זירוז. כשאני מדברת על זירוז כרגע, אז אני מדברת על ניסיון מילוד, לא על זירוז של מהלך לידה, שתכף אני אולי אתן כמה דקות על זה. ניסיון אילוד, שאין שום דבר, התהליך עוד לא התחיל, ומסיבה כלשהי, סקרת, יתר לחץ דם, עובר גדול, עובר קטון, מיעוט מים, ריבוי מים, כל מיני סיבות כאלה, אנחנו מחליטים שאוקיי, אם אנחנו ממשיכים, תראה, יש איזושהי סכנה לעובר, אנחנו רוצים עכשיו להתחיל ניסיון אילוד, כדי להתחיל לקדם איכשהו את התהליך. אז יש כמה אפשרויות, אחד זה הפיטוצין שדיברתי עליו, אחד זה הפרופס, זה איזשהו פתיל שנכנס לצוואר ומפריש הורמונים, ועושה איזושהי הכנה של הצוואר, והדבר השלישי זה הבלון, זה מין קטטר שיש בקצה של בלון, בקצה שלו בלון, שאנחנו מכניסים אותו לצוואר הרחם, מנפחים ויוצרים איזשהו הרחבה מכנית של, של הצוואר. עכשיו, אני לא יכולה להגיד, אני לא יכולה לענות מה לבחור, כי הסוג של הזירוז, הסוג של הניסיון נילוד, אנחנו מחליטים איך לעשות אותו על פי התנאים של הצוואר. אנחנו בודקים את הצוואר, רואים, יש פתיחה, מחיקה, יש המון פרמטרים שאנחנו בודקים, אחורי, קדמי, רג'ידי, קשה, דברים כאלה, רק שנייה, דברים, כל מיני פרמטרים של הצוואר, ולפעמים אם הצוואר עדיין לא מוכן ללידה, לתת פיטוצין זה כמו לתת גז בנוטרל. אני יכולה לתת פיטוצין כמה שאני רוצה, לא יקטר. ואז כדאי ללכת או לפרופס או לבלון, ולכן קשה לי להגיד, לתת תשובה לשאלה הזאת, זה הכל תלוי מה התנאים הצוואריים שלכם. רק כשהרופא בודק והוא רואה מה התנאים הצוואריים שלכם, הוא יכול לדעת באיזה סוג של ניסיון אילוד, באיזה סוג של זירוז להשתמש. לפעמים יש מקרים שזה מאוד גבולי ואפשר קצת לבחור, אז הוא גם אומר, אנחנו יכולים זה, אנחנו יכולים זה מה את רוצה, מסביר לבוא. השאלה אם יש דברים שמראש יכולה לומר שבתנאים כאלו וכאלו יותר מומלץ או יותר משתמשים. אם הצוואר קצת פתוח וקצת מחוק וקצת ורח וזה, אז פיטוצין זה אופציה הכי טובה.
כי זה גם מקצר את התהליך. אם אנחנו מתחילים עם בלון, יש הכנה מסוימת של הצבא. אם אנחנו מתחילים עם בלון או עם פרופו שזה עושה את ההכנה של הצבא, זה תהליך שיכול להיות מאוד ממושך. ואז בהמשך אולי... ואז בהמשך נותנים גם פיתוצים בדרך כלל, זה ברור. זה איזושהי הכנה לפני. אבל אין טעם לתת פיתוצים אם אין לנו את התנאים הנכונים, כי זה כמו לתת גז בנוטרל, לא יקרה שום דבר. נושא צירים לאישה יכאב, אבל לא, שום דבר לא יתקדם בלידה. זאת אומרת, אנחנו יכולים להשפיע על הטבע, אבל סוף לא נוכל לגמרי לאלץ אותו. אני רוצה גם לציין שיש כל מיני, אם כבר הגענו בנושא הזה, יש כל מיני גם שיטות שהן קצת יותר טבעיות, להתחיל איזשהו זרוז של לידה, אם אנחנו... הם מגיעים, רואים שאנחנו מגיעים לשבוע 41 ו-5 ימים, אז אפשר כבר איזה שלושה ימים קודם לנסות לחשוב על דברים אחרים. יש לנו את קודם כל קיום יחסי מין, הרבה פעמים עוזר להתחיל לידה. יש את השמן קיק, אני לא ארחיב כאן, אבל צריך לקבל הדרכה ממיילדת, ומרשם לרופא שמן קיק, זה גם משהו שלפעמים עוזר בהתחלה של לידה. יש לנו בחדר לידה, גם את אצלנו בשיבה, את הרפואה המשלימה, דיקום סיני, שלפעמים גם יכול לגרום לעזור באיזשהו זרוע של לידה. אני שלי אמרה שהרופא אמר לה ללכת ולעלות במדרגות. לפני שילדה אותי ילכה. לא, זה בדרך ההליכה, זה לא ה... זאת אומרת, זה מתאים לפעם. לא, אני לא אומרת שזה מתאים לפעם. יש בזה איזה משהו מן האמת, אבל לגבי כבר תהליך לידה שהתחיל. שהתהליך לידה שכבר התחיל, זה טוב מאוד ללכת, כי זה משנה את התנוחה, זה משנה את הזוויות באגן, זה יכול לקדם את הלידה, אבל זה לא משהו שיתחיל את הלידה מלכתחילה. אוקיי, בינתיים אני עוד רואה עוד שאלות בלייב, אז אם יש לך שאלות מקדימות, כן, היה לי עוד... חברות, אני שוב אחזור על זה, שהפייסבוק לייב שלנו יופיע בדף של טבורית, הוא ימשיך להופיע גם בימים הבאים, ואתם יכולים להיכנס בזמנכם הפנוי, אני הרבה פעמים רואה וצופה, או יותר נכון מאזינה לפייסבוק לייב, כשאני עושה כל מיני דברים בבית, יש כאלו שאפילו בנהיגה, אז אולי באמת בזמן אחר שיהיה לכם יותר נוח ומתאים, אז לדעת שזה שם, זה קיים, אפשר לתאג בהחלט חברות, ואפשר בהחלט להוסיף שאלות, גם אם זה לא בזמן הלייב, אנחנו נדאג להעביר אותם לחביבה שתענה. אנחנו נמשיך עם סדרת הלייבים שלנו, גם עם חביבה, גם עם אנשי מקצוע נוספים, אז כמובן תמיד אתם מוזמנים להיכנס לדף של טבורי, ולעקוב אחרי הפייסבוק לייב שלנו. הייתה עוד שאלה? הייתה עוד שאלה אחת שאני רוצה לענות אליה, כי בעיניי חשובה, האם אני חייבת להסכים? מה עושים לי אם אני לא מסכימה? Okay. מישהו שאל את זה באיזו צורה, משהו כזה, אז לא חייבים להסכים. לא חייבים להסכים, אנחנו לא יכולות, כמו שאמרתי כבר קודם, אנחנו לא יכולים לעשות ביחד, בכוח שום דבר. רק שלא יצא מישהו לא יבין פה שאני ממליצה לא להסכים, אני ממש לא ממליצה על זה, אבל אתם צריכים להבין שאנחנו לא יכולים להכריח אתכם לעשות שום דבר. אז קודם כל להירגע. קודם כל להירגע, אין שום דבר למעט חיים ומוות, שזה נורא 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 נדיר בחדר הלידה, למעט הדברים האלה, אין שום מצב שאנחנו יכולים לעשות לכם בכוח משהו, ולכן לא לקחת את זה קשה, ולא להיכנס לסטרס, לדבר עם הצוות, לדבר עם המיילדות, לדבר עם הרופאים, להבין מה עומד מול מה וכו', ואז לעשות את ההחלטה. ואני רוצה להגיד לך שלפעמים ההחלטה של, לפעמים זה גם בהפוך. הייתה לי בשבוע שעבר בת של איזה רופא שלנו מתל השומר, אם היא צופה בי אז יכולה אפילו להעיד, אני לא ידעתי אחרי לידה כבר, שהיא באה בשבוע 40 פלוס משהו, 41, והיא רצתה זרוז. למה היא רצתה זרוז? כי בלידות הקודמות היא לא הספיקה לקבל לפידורל, והפעם היא רצתה לקבל לפידורל, היא לא הייתה מוכנה לעבור עוד שוב וכו' וכו'. וקבעו לה תור לזרוז, ואז היא כנראה לא עשה לה טוב שהיא מחליטה על זרוז, והיא באה לשאול אותי מה אני חושבת, וכששמעתי את הסיפור ואמרתי לה ואין שום סיבה רפואית, רק בגלל שזהו, אמרתי לה, אם את שואלת אותי אם זו הייתה הבת שלי, הייתי אומרת לתת לה דברים הלכת באופן טבעי. אני בתור מילדת, בתור צוות, שנחשבת אולי לפעמים לכזאת שמתערבת, לא באופן אישי, אבל אני יודעת שבפורומים, בכל מיני קבוצות, וזה אנחנו נחשבות לכאלה, אני אמרתי לה, עזבי,
ועזבי שזה יבוא באופן טבעי, תבקשים עם ילדות איך שאת נכנסת להגיד שיש לך לידה מהירה, שתספיק לתת את הפידורל, וכך היה, אחרי יומיים היא ציצלה אליי באותו רב, אמרה לי, תבטלי לי את הזרוז, אני החלטתי בכל זאת לחכות שיבואו צירים, אחרי עוד 24 שעות התחילו צירים באופן ספונטני, ילדה מדהים, עם הפידורל, והייתה מאושרת. זאת אומרת, גם אנחנו לפעמים מציעים את הצד השני, לאו דווקא תמיד את ההתערבות, אלא להימנע מהתערבות. אז רק שמזה תבינו שאם אנחנו כן מבליצים, זה בגלל שאנחנו באמת ובתמים חושבים שאנחנו רוצים להוציא אימא בריאה ותינוק בריא, ואם לא נעשה איזושהי התערבות עלול, לא חייב, אבל עלול לקרות משהו שיסבך את התהליך. חביבה, תודה רבה לך. את תמיד עושה לי חשק ללדת. נו יאללה. אני תמיד אומרת לך את זה. יאללה, אני מחכה בקוצר רוח, ואחר כך נעשה לייב עם התינוק. ואני, כמובן, אנחנו נתראה איתך שוב גם בשבוע הבא, אולי אפילו עוד שבועיים. אני חושבת, כן, עוד שבועיים. תודה לכולם שהשתתפו, ושיהיה לכם לידה קלה ובריאה, ועד הלידה שיהיה היריון משעמם, בלי שום בעיות ודאגות. אז המשך ערב נעים, תבורית שמחה לארח אתכם. לילה טוב. להתראות.